שלום לכם, היום נדבר על הבחירות לנשיאות באיראן. הבחירות לנשיאות באיראן יתקיימו ב-28 בחודש הבא, בהתאם לחוקה של הרפובליקה האסלאמית. בינתיים ממלא את תפקיד הנשיא כנשיא זמני מוחמד מוחביר, שהיה סגנו הראשון של הנשיא אברהים ראיסי. חרושת השמועות על זהותו אפשרית של הנשיא הבא נמשכת. המנהיג העליון עלי חמנאי בוחן מאחורי הקלעים שורה של מועמדים וגם משמרות המהפכה, גם הם בוחשים בקלחת. חשוב להם מאוד שהנשיא הבא יהיה מישהו מהמחנה השמרני שמקורב אליהם וישמור על האינטרסים שלהם, כפי שבעצם עשה הנשיא אברהים ראיסי, שנהרג כזכור בתאונת מסוק. המנהיג העליון עלי חמנאי הוא עדיין בעל הבית באיראן, והוא שקובע את סדר היום של איראן, החל מתחום הביטחון, יחסי החוץ, הכלכלה ופרויקט הגרעין. הוא הגיע כבר לגיל 85, אך הוא עדיין מתפקד לאחר 40 שנים של שלטון. הדור הצעיר באיראן רוצה מאוד להחליף אותו ולראות שינוי רציני במשטר ופתיחות ללא דיקטטורה וללא קנאות דתית. קצה נפשו בשלטון של כהני הדת הקיצוניים של האייתולות, אך נראה שזה לא יקרה בקרוב. גם הנשיא החדש שיבחר, שזהותו עדיין לא ידועה, זה תלוי בתוצאות הבחירות, גם הוא לא יצליח להביא לשום שינוי במשטר האיראני. סוכנות הידיעות האיראנית תסנים, שמקורבת למשמרות המהפכה, מדווחת כי המנהיג העליון עלי חמינאי תומך בשלושה מועמדים אפשריים לתפקיד הנשיא החדש, כולם מהמחנה השמרני. הראשון הוא ברפיז פתח, קצין לשעבר במשמרות המהפכה, שמנהל קרן כספית גדולה של עלי חמינאי עצמו. השני הוא מהרזד בזברשאר, שר התחבורה הנוכחי. והשלישי עלי ריזה זקני, ראש עיריית טהרן, שהיה מקורב לנשיא אברהים ראיסי. המנהיג העליון עושה הכל כדי שהבחירות לנשיאות יתקיימו בהקדם ללא זעזועים מיותרים. הוא חושש מגל הפגנות לפני הבחירות במהלכן, גם תוך כדי הבחירות וגם לאחריהן. הוא רוצה העברה שקטה של מטה השלטון מאברהים ראיסי, שנהרג בתאונת המסוק, לנשיא הבא. מתחת לפני השטח יש הר געש רוחש וגואש שמאיים להתפרץ. הדור הצעיר דורש שינוי, אבל ספק רב אם זה יקרה. המנהיג העליון ומשמרות המהפכה נחושים להדק היטב את המכסה על ציר הלחץ שמאיים להתפוצץ. מי שמאשר את רשימת המועמדים שרשאים להתמודד בבחירות הנשיאות היא המועצה לשמירת החוקה, בסמכותה לפסול כל מועמד ולצמצם את רשימת המועמדים באופן שישרת את רצונו של המנהיג העליון. משם זה תלוי בהחלטת העם האיראני עבור מי להצביע. הם כבר עשו את זה בעבר ופסלו מאות מועמדים בבחירות הקודמות. איראן ניצבת שוב בצומת דרכים שלא היה מתוכנן אלא נכפה עליה עקב מותו הבלתי צפוי של הנשיא אברהים ראיסי. הערכה באיראן היא שמי שיבחר לתפקיד הנשיא יהיה אדם מהמחנה השמרני שלא יאתגר את מנהיגותו של המנהיג העליון עלי חמינאי. על פי גורמים איראנים, לפני מותו של הנשיא אברהים ראיסי היה נתק גדול בינו לבין המנהיג העליון חמינאי על רקע המדיניות הכלכלית הכושלת. עלי חמינאי רוצה בנשיא חדש שיקבל את העובדה שהוא מקור הסמכות באיראן לכל דבר, ולא רק הסמכות הדתית, וגם שיציית לכל הוראותיו ללא עוררין. אני מודה לכם על השתפות הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.